Thank you.
Erev tov. So good evening if you're in New York. ושלום אם אתם פה. המופע משודר היום בחסות Jazz Times Magazine ו-Sure Microphones. מוסיף את המיקרופון הזה. אז אנחנו נדבר קצת מזה וקצת מזה, בשביל שהבינו אותנו פה והבינו אותנו שם. האמת היא שמופע בישראל אחרי, אני לא זוכר כמה שנים שלא הופעתי פה, לפחות שנתיים, שלוש, ומופע ראשון אחרי הקורונה, כל שאר המופעים שעשיתי השנה עשיתי באולפן. ומולכם, כלומר, אני מניח שחצי מכם זה משפחה שלי, אז כל כך התרגשתי שהשארתי את הגיטרה בבית, סיפור אמיתי. אני מגיע פה לחניון, אני מתקשר ליאקי שיושב פה, אני אומר, יאקי, אין גיטרה. התקשרתי לאח של אשתי, אמר לו, תגיד, אתה בא מהבית, אתה יכול להביא את הגיטרה? והתקשרתי לחבר והשגנו גיטרה במונית, לבלנס ובלה בלה בלה. אבל מפה לשם, אז הקטע הזה הוא הקטע הראשון מאלבום שיצא לפני כמעט שנה. נהיה איתו קצת ברדק עם האלבום הזה, ואיכשהו הגיע לרשימות הגרמיז, ואם אתם רוצים לקנות אותו, הוא יושב ממש כאן. ולקטע הזה קוראים לט לברול, שזה פחות או יותר נהיה המוטו שלי בשנים האחרונות. והקטע הבא שננגן, קוראים לו ליקוויד סקאי. Thank you.
תודה רבה, אני רוצה להציג את הלהקה המדהימה הזאת, על הבאס, דור סמוכה, דור סמוכה על הבאס. על התופים, איתי הראל, על התופים, איתי הראל. הקטע הבא הוא הקטע היחיד, לדעתי, שננגן הערב, שלא מופיע באלבום. זה קטע ממש מהחודשים האחרונים. בברלין, הלוקדאון היה ארוך, אני חושב, תשעה, כמעט 10 חודשים של לוקדאון, וזה נראה כאילו שזה לא הולך לשום מקום, ואז התחיל הברדק בהודו, כמו שאתם יודעים, ואני קורא, אני רואה חדשות, וזה ממש, אנשים ממש קונים אוויר בשוק השחור. כולכם ראיתם את זה. קשרתי לחברת תקליטים וביקשתי מהם שעל כל שקל שאנחנו
שאני נותן מההכנסות של התקליט השנה, שהם ייתנו גם. ולמעשה רכנו את כל הרווחים של השנה האחרונה, ונתנו לבקבוקי חמצן בהודו. אז לקטע הזה קוראים Breathe. Thank you.
אני רוצה להזמין לבמה את ענת פורט. אני אדבר באנגלית לרגע. Anat is kind of a legend in the Israeli scene in New York. When I kind of went and visited New York when I was about 16 and a half, my music teacher gave me her number and said, you have to call Anat, she's going to introduce you around. So I called Anat out of the blue. I was 16 and a half or something. And she was living in Jersey, going to school, and she said, there's a guy you have to meet, and his name is Vic Juris. Thinking, listen with him, blah, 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 blah. And I went to see her play, and I remember the sound. There was this gorgeous sound on the piano. So apparently I wasn't the only one that kind of got that sound. And she shared some of that sound with the legendary Paul Motian that led to a few albums on ECM and a global career touring all over. And here we are tonight. האמת שבנימה טיפה יותר אישית, השיר הבא, כתבתי אותו לאשתי לעתיד, לצערי לא פה הערב. זה כנראה השיר הכי יפה שכתבתי, והקלטתי, בעיניי לפחות, הקלטתי אותו אחרי שכבר סיימנו את האלבום, כתבתי אותו אחרי שסיימנו את האלבום, רצתי לאולפן למחרת, ניגענו את זה בטייק אחד, רק את המנגינה, וסגרנו את האלבום איתו, לדעתי אף אחד לא מקשיב לא חוץ ממני, כי זה בסוף. אבל הערב הוא מקבל משמעות טיפה, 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 מאוד, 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 מאוד מיוחדת. קרה גורל ובתור גיטריסט, יום אחד אני מוצא את עצמי מתעורר בבית חולים, עם יד חבושה. אני שואל מה קרה, אמרו לי, תקשיב, נקרטו לך אצבעות. אז אני לא כל כך מדבר על זה, בגלל זה אני לא מדבר על זה באנגלית. כי זה, איך לומר, גם טיפה בומבסטי, והרגשתי שאם אני אדבר על זה סביב האלבום, אז רק בזה יתעסקו, אז ממש לא דיברתי על זה בכלל. וגם קצת אישי. אבל מפה לשם אמרו לי שיש רק בן אדם אחד שיכול לחבר אותם. ומפה הדרך אליה היה, הדרך אליה הייתה מרגשת ומעניינת. בקיצור, היא פה הערב, אני לא ראיתי אותה מאז הניתוח לדעתי, שהיה לפני 5 שנים, או 4-5 שנים. אז אני אקדיש לו את השיר הזה, קוראים לזה Like a Little Girl in Berlin, וזה מוקדש לבתיה.
ענת פורט, ענת פורט. אני רוצה להזמין חזרה לבמה את דור סמוכה על הבאס, דור סמוכה. על התופים איתי הראל. אין לי סיפור על הקטע הבא שיכול להעלות את זה, הסיפור הקודם מעלה. אבל... זה קטע שלקח לי בערך שנתיים ללמוד לנגן אותו, אחרי שכבר הקלטנו אותו. זה הקטע הכי קשה שאני כתבתי. קוראים לזה Chase Bliss.
איתי הראל על התופים. The next one is called If You See Her. I used to live right around the corner, right on the beach here. And I remember a scene of a couple of parents looking for their kid. And I could see the panic, and I could see the terror and the drama. And then they found her, and there was this moment. And I went home and I got a song out of it. Anat, את פה? Anat Fort? Anat Fort? איפשהו? Anat Fort? If you see her, it's Anat Fort. Thank you.
Anat Fort. Anat Fort. For anyone who's here, the next guest that needs no introduction. But for anyone who's watching on Shure Jazz Times, this is by far one of the greatest vocalists I've ever heard in my life. In addition to being an absolute musical legend, I think she sang for the Pope, she sang for people in every possible continent. She's one of the persons that I look up to the most. Just an incredible source of inspiration. I used to call her my neighbor, now I call her my friend. Please give her a very, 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 very welcome, warm welcome to Mira Awad. Good afternoon, New York. וואי, איך התגעגעתי לזה? ממש התגעגענו לזה. Just a correction, I did not sing to the Pope. The one person I did not sing to is the Pope. Never sang to the Pope. It's not the one thing I said today, not the first one. But yes, we were neighbors 10 years ago, right? Yeah. Something like that. And I think I'm the only one in the neighborhood that actually liked the fact that you lived there. He was playing his guitar day and night. I'm not exaggerating. אני לא מגזימה. I used to go out of the house in the morning, Dekel playing. Coming back at night, Dekel's playing. Amazing. We never know what we're doing on stage, Dick. We always invent it on the spot. All right, there it goes. Gotta learn sometime.
Everybody's gotta learn sometime. Everybody's gotta learn sometime. Thank you.
מירה עוואד! דקל בור! So, we're getting ready for the last song for today. If you're watching this somewhere, we love you. Thank you for watching. בחיית. Anyways, Mia has this brilliant art, human project that you check out on her Instagram and on her website. It's called the One Campaign. And it's pretty much sums things up for what we're about. So again, thank you for watching. תודה רבה שבאתם. אני אציג את הלהקה שוב פעם. על התופים, איתי הראל. על הבאס, דור סמוכה. ענת פורט נגנה איתנו פסנתר. מירה עוואד. בשבוע הבא איתנו מוקי. שבוע לאחר מכן תהיה יסמין לוי. ונסיים את הסדרה עם אסתרדה. נשמח לראות אתכם שוב. عم يتحسن شي لا احساسك راح يدوم معقول الدنيا اسهل عليك اذا عندك مين تلوم بتقولي حب واحد كيان واحد وبالليالي واحد الاحتياج حب واحد بجمعنا وإذا ما اعتنينا فيه بوجرنا يمكن خبزنك فيه وفي مرارة على اللسان وكأنه عمرك ما عرفت حنان لا تحرمني أنا كمان والليلي راح لوين مات اللي فات ليش نفيق الماضي من السبات احنا واحد معنا نتبعدنا نحمل بعدنا واحد واحد جاي تطلب من الغفران او تصح الاموات جاي تلعب دور المسيح مرضى بالخيالات يمكن كان طلب كبير اكبر من المفروض اعطيتني ولا شو هذا هو الموجود واحد معنا مختلفين وعم من قاسي بعدنا and you say love is a temple And I can't be holding on to what you've got when all you've got is hurt. One love, one blood, one life. You got to do what you should. One life with each other, sisters, brothers.
we get to carry each other, carry each other. Mira Awad, Mira Awad, toda rabba. Thank you very much. Laila tov, laila tov, laila tov. הייתי יודע שתהיו בעניין, הייתי מכין משהו. Thank you.